בינינו, לא הייתם רוצים לתת ללקוחות שלכם שירות הרבה יותר טוב? הכירו את השירותומט 2000! אוקיי, מה שאתם באמת צריכים כדי לשפר את השירות זה לדעת מה הלקוחות שלכם חושבים עליו. אז אתם יכולים להתחיל לקרוא מחשבות, או פשוט להשתמש בגריידמי. איך זה עובד? גריידמי הוא שירות שמאפשר ללקוחות שלכם לדרג עובדים בחברה בזמן אמת. נציגי מחירות, שירות, רופאים, מלצרים. אפשר אפילו לדרג מורים, נהגי אוטובוס ושוטרים. טוב, כל מה שצריך הוא כמה שניות באפליקציה או באתר שלנו. אדון כהן לא היה מבסוט מהמלצרית שלכם? בום, אתם והיא מקבלים עדכון מיידי. גברת לוי הייתה ממש מרוצה מהבנקאי שלכם? פאו, שניכם יודעים על זה ברגע. היא אפילו יכולה להמליץ עליו לקולגות, לחברים או לבני משפחה. בגדול, אתם מאפשרים ללקוחות לספר לכם איך השירות, ולעובדים להשתפר בהתאם. גריידמי שומר את דירוגי העובדים שלכם חסויים ומובטחים, אבל אם תרצו, תוכלו לשתף את המידע עם אנשים נוספים בארגון. הצוות שלכם עייף? השתמשו בגריידמי כדי לעורר מוטיבציה באמצעות תחרויות. רוצים עוד יותר פידבק? קופון מובנה יעודד את הלקוחות שלכם לדרג, ובאותו זמן יגדיל את המחירות. כן, חשבנו על הכל. קחו את השירות שלכם ברצינות. גריידמי.